אותו דבר. זה לא אותו דבר. סתם, תקשיב ברצינות. זה לא אותו דבר. זה נובע מה... דיברנו על זה קודם, לא היית פה קודם? נו. לאהוב את עצמך זה נובע מהשכל, ולא לשנוא את עצמך זה יכול לבוא גם אין שכל. מה, אתה לא רואה את ההבדלים? שניים שונים, שני משחקים שונים, שני חוקים שונים, משהו אחר. אוקיי, עכשיו נהיה טוב. לאהוב את עצמך זה מתוך שכל. אתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי שכל. נכון. עכשיו, אבל לא לשנוא את עצמך, אתה יכול מאין שכל. אז איך אנחנו אומרים, אני לא רוצה למות, אבל אני רוצה לחיות. טוב, תקשיב, יש, אני רוצה לחיות. תגיד לי, ומה אם למות, מה דעתך על זה? וואלה, אני גם רוצה למות. יש, אני לא רוצה למות. ולחיות אתה רוצה? גם לא רוצה. האם יכול להיות, מה? אדם יכול להיות במצב או חי או מת, נכון? נכון. אני לא צריך. האם בן אדם יכול להיות או חי או מת? נכון, או חי או מת, אמת. אז מה? הוא לא יודע, הוא בבעיה ברצינית, הוא לא רוצה ללכות ולא למות. או שהוא רוצה ללכות וגם למות, או שהוא לא רוצה ללכות ולא את זה. לא למות, הוא לא רוצה ללכות. יש לך שניים, יש לך חיים, יש לך מוות. יש אחד אומר, אני רוצה לחיות. אומרים לו, ומה דעתך על המוות? בא לך למות? אתה מוכן למות? לא, זה שלב. לא, זה הקטע שזה לא מחויב. זה הקטע שזה לא מחויב. זה בדיוק הקטע שמי שאומר, אני רוצה לחיות, זה לא בכך אמר שהוא לא רוצה למות. עכשיו אנחנו נסימו. רוצה לחיות, אבל גם רוצה למות. לא קשור, זה לא סותר. רוצה לחיות, זה כמו לשאול אותך, תגיד לי, מה אתה מעדיף יותר? להיות בחתונה של זה או להיות בחתונה של זה? תגיד לי, אני רוצה להיות בחתונה שם. אתה לא רוצה להיות שם? אני גם רוצה להיות שם. או שהפוך, תגיד, אתה רוצה להיות בחתונה הזאת או בחתונה הזאת? תגיד לי, אני לא רוצה להיות פה. מה אם פה? לא, גם פה אני לא רוצה להיות. אבל לא מחויב שאם אתה לא רוצה פה, אתה רוצה שם. זה לא מחויב בכלל. אבל שם זה לא הפכים, בחתונה זה לא הפכים. אבל אם אני לא רוצה למות מה זה מחויב? זה הפכים, חכה אתה. זה כן הפכים בצד ההגדרה. כן הפכים בצד ההגדרה. תסביר אתה, אתה עכשיו תמצא לי למה זה הפכים בצד ההגדרה. נו. או שהוא בחתונה או שלא בחתונה הזאת. החתונה הזאת וכל מה שלו זה ההפכים שלו. יש חתונה מסוימת. מאחר שאתה לא יכול להיות בשתי חתונות בו זמנית, אז אומרים לך, תגיד לי, אתה רוצה להיות שם? אתה אומר, לא. אז זה לא מניח שאתה רוצה בהפך, אולי אתה גם לא רוצה בהפך. תראה, מה האמת, אוקיי? בלמות יש יתרונות וחסרונות. בוא נגדיר את זה אחרת. במה שנתפס עבורך כלמות, יכול להיות שלמות זה משהו אחר בכלל, יכול להיות שאין דבר כזה למות, אבל במה שאתה חושב שזה למות, יש בזה יתרונות וחסרונות. במה שאתה חושב שזה לחיות, יש בזה יתרונות וחסרונות. ומה האמת? שאתה תמיד גם רוצה למות, גם רוצה לחיות, גם לא רוצה לחיות, גם לא רוצה למות. זה כל הסיפור. עכשיו, אתה הבנת? עובדתית, תראה, האם יש הבדל בין חיים למוות? יכול להיות שאין. האם יש הבדל בין פה ללא? יכול להיות שאין. עוד הרבה דברים. אבל עובדתית, אתה חושב שחיים מוות זה שני דברים שונים. וכל אחד יכול למצוא ליתרונות וחסרונות בלחיות, ויתרונות וחסרונות בלמות. אפשר למצוא בזה ובזה. עכשיו, איפה פה ההבדל? ההבדל הוא בלא משנה. ההבדל הוא שיש פה גם את הפונקציה של הלא משנה. מה זה אומר הלא משנה? יש אחד שאומר, אני לא רוצה משהו, אבל, ואם יגידו לו, למרות ששימו לב, זה לא, אני לא רוצה, כאילו זה לא, דרך אגב, הוא שנגיד בא רכב לדרוס אותו, הוא אומר, אני לא רוצה למות, זה לא מדויק כל כך. כי למה מי שלא, למה בן אדם שעובר מולו רכב, הוא בורח מהרכב, זה לא יהיה מדויק, כלומר, שימו לב, נגיד שיש רכב, אם הוא רוצה לחיות, מחויב שיברח מהרכב, נכון? אני אומר כזה דבר, למה בן אדם שלא רוצה למות, לא אמור לברוח מהרכב? למה יותר נכון לסגנן את זה אחרת? זה יותר חייב שהוא רוצה לא למות. יפה. רק בתשובה הנכונה. למה עוד כי אם אתה לא רוצה למות, יש ככה, יש אני רוצה לא למות, ויש אני לא רוצה למות. לא, אני כזה כבר לא מפוקס על המילים. אתה מפוקס, אתה מפוקס, ככה, המוח שלך חושב את אותו דבר פעם. יש ככה, יש אני לא רוצה למות. אני לא רוצה למות, כן. יש אני רוצה לא למות.
רוצה זה כאילו משהו, אתה מחייב את זה, ולא רוצה, זה אפשרי. לא רוצה למות, לא רוצה למות. אוקיי, אוקיי, אבל מה אכפת לך שתמות? אני אתן לך דוגמה. אתה נגיד רוצה שיהיה פה אבק על הרצפה? לא. אוקיי. אז תגיד, אני לא רוצה שיהיה פה אבק. אני לא רוצה שיהיה אבק. אוקיי, האם אתה רוצה שיהיה פה אבק על הרצפה? אני רוצה שלא יהיה פה. לא, תעצור, תעצור עוד פעם. לא, תעצור, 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 תעצור. אבק על הרצפה. תגיד, אתה רוצה שיהיה פה אבק על הרצפה? לא רוצה שיהיה פה אבק. לא, אני לא רוצה שיהיה פה אבק על הרצפה. תגיד לי, ואם יהיה פה אבק על הרצפה, זה יפריע לך? לא. יפה. אבל יש אחד שאומר, לא, אני רוצה שלא יהיה פה אבק על הרצפה. זה לא אותו דבר. הוא שאמר, אני לא רוצה שיהיה פה אבק על הרצפה. הבנת, אתה אומר, הלא, הוא שאמר, אני רוצה שלא יהיה פה, זה שני הפוכים, זה שניים שונים, זה לא אותו דבר. למרות שזה נראה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. אתה אומר, הרוצה, זה מחייב צד. נכון. והלא, הוא עושה אפשרי ואפשרי. יפה. הוא לא בהכרח עושה, הוא יכול לעשות. יכול להיות שהוא יתכוון לאפשרי ואפשרי. לא, בדרך כלל שאנשים אומרים, אני לא רוצה, מתכוונים לומר, אני לא רוצה את האופציה הזאת, אני רוצה את ההפך. בדרך כלל שמישהו אומר, אני לא רוצה למות, הוא מתכוון לומר, אני רוצה לחיות, בדרך כלל. אבל בעיקרון, בעיקרון, עוד פעם, אתה הבנת מה אני הסברתי לו, קודם כל בניסוח? כן, כן. מה אתה הבנת? יש שני סוגים שלא רוצה, יש לא רוצה שכאילו אקטיבי כזה, סוג של אקטיבי, יש לא רוצה, יש לו פסיבי. מה הבדל? תסביר. אחד לא רוצה, זה שרק, אין לי רצון חיובי, כאילו אין לי רצון מניע חיובי לא למות, לא אכפת לי. האחד, באחד הוא פסיבי ואחד הוא אקטיבי. יש מישהו שאומר, אני לא רוצה משהו. במובן של, אתה יודע, אני לא רוצה את זה, אבל אם זה יהיה, לא אכפת לי. יש בן אדם שאומר, אני רוצה שזה לא יהיה. יש שני דברים שונים לכאורה, זה נשמע, הוא אמר, אני רוצה ללמוד, ויש אחד שאמר, אני לא רוצה ללמוד, זה אותו דבר. לא, זה משהו שונה. עכשיו בואו נחזור עוד פעם, ההוא שאמר, ההוא שבורח מהרכב, האם זה, תראה, זה שרוצה לחיות, מחויב שיברח מהרכב. כי אם הוא לברח מהרכב, הוא לא יכול לחיות. זה שרוצה ללמוד, מחויב שיברח מהרכב. אבל זה שלא רוצה למוד, אני לא רוצה למות, אבל אם אני אמות, לא קרה כלום. לא יכול שוברח מהרכב. עכשיו, בוא נחזור עוד פעם. בוא נניח שאחד אמר, אני רוצה לא למות, ואחד אמר, אני רוצה לחיות. נגיד. עוד דבר. נגיד שאחד אמר, אני רוצה לא למות, ואחד אמר, אני רוצה לחיות. מה ההבדל ביניהם? אז גם פה יש הבדל, זה החידוש, שגם פה יש הבדל, גם הוא שאמר אני רוצה לא למות וגם הוא שאמר אני רוצה לחיות, בשניהם יש הבדל. מביאים לך שני דברים. יש אחד שאומר אני לא רוצה את האופציה הזאת, אני רוצה שהיא לא תהיה, אבל אני לא רוצה, אני לא רוצה את האופציה הזאת, אבל מה דעתך לאופציה השנייה? זה לא מחויב שהוא, לא, אתה לא יכול לדעת מה הוא רוצה לגבי האופציה השנייה, זה לא מחויב שאם הוא לא רוצה את זה הוא רוצה את ההפך, או שאם הוא רוצה את זה הוא רוצה את זה, זה לא מחויב, גם זה לא מחויב. זה יפה, אנחנו עושים את כל ההשלמות האלה, כאילו בן אדם, אני. אוקיי, סליחה, חסתי. כאילו אתה אומר, אני לא רוצה למות, אז אתה כבר כאילו משער. אם הוא אומר שהוא לא רוצה למות, כנראה שהוא אומר שהוא רוצה לחיות ושהוא רוצה לא למות. לא. אם יש שתי אופציות, זה כן. אם אתה אומר... אז אם יש את האופציות, אז מה, אם הוא לא רוצה את זה, אז רוצה את השני? תראה, אם אתה החלטת, אם אתה החלטת... אם הוא אומר את זה... תראה, תראה, אתה אומר את זה בצורה כל כך משכנעת. כן, בסדר. הוא אומר במוחלטות. תראה, אם יש את האופציות, אז אם אתה לא רוצה אחד, אתה רוצה את השני, תראה, כי לא יכול להיות הרי שהוא לא רוצה את השני. ברור. אתה הבנת שמה שאמרת זה שטות, נכון? אתה יודע למה לא הבנת שמה שאמרת זה שטות, כי מה שאמרת זה היה חכם. אז לא נכון, זה היה שטות. בפשיטות, בפשיטות. יש בן אדם שאומר, אני לא יודע מה אני רוצה לעשות. אתה לא רוצה לעבוד? לא, אני לא רוצה לעבוד. אוקיי, אז מה אמר לך? אתה בבית. לא, אני גם לא רוצה להיות בבית. אז מה אתה רוצה? לא יודע מה אני רוצה. רגע, אתה לעבוד אתה רוצה? לא. אני בבית אתה רוצה? לא, אז למה אתה מתלונן? כי הוא לא רוצה לו את זה, ולא את ההפך, הוא לא רוצה את שניהם. נגיד שבדוגמה בן אדם יכול להגיד, אני לא רוצה לחיות ואני לא רוצה למות, אני רוצה להיות באופציה שאין בחיים ומוות. יכול להיות דבר כזה דבר? יכול להיות.
מה זה? לא משנה. תן כדוגמה, כמשל. יש אפשרות שלישית. מה? יש אפשרות שלישית. רגע, קודם כל, בוא תסכים איתי על משהו אחד. תסכים איתי על משהו אחד. כשמישהו אומר, אני לא רוצה למות, זה גם לא אומר שהוא כל כך מתלהב לחיות. יכול להיות שהוא מאוד מתלהב לחיות, יכול להיות שלא. השאלה היא, כשבא מולו רכב והוא זז, למה הוא זז? הוא פחד ממה שיקרה לו אחרי שימות, או כי הוא מאוד רצה להמשיך לחיות? יש כאלה שיגידו לך, זה אותו דבר, ויש כאלה שיגידו, זה לא אותו דבר. ומה האמת? שזה לא אותו דבר. כאילו אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. אני אתן לך דוגמה, יש אחד שהוא מאוד רוצה לחיות. הוא אומר, גם אחרי המוות תהיה לי טוב. ועדיין, אני רוצה לחיות. ויש אחד שאומר, אני... החיים פה לא יותר מדי, אבל אני לא יודע מה יהיה אחרי שאני אמות. אולי אני אסתבך עם אלוהים, אולי לך תדע מה הוא איזה. אז עדיף, בוא, מה שבטוח, בטוח. טוב, אתה מבין פחות או יותר את התשובה לשאלה? יש לי שאלה. שאלה אחת. למה הרבה פעמים, כשאני שומע לא רוצה, למות נגיד, אני שומע את ההפך, אבל לא שומע את השווה. מה מניע של זה? אתה שואל שאלה יותר, אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל למה כשאתה שומע שמישהו אומר אני לא רוצה לחיות, אני לא רוצה למות, אתה שומע בעצם שהוא אומר אני רוצה לא למות. כן. אתה לא שואל, יש פה שתי שאלות אפשריות. למה כשמישהו אומר אני לא רוצה למות, אתה שומע אני רוצה לחיות? ולמה כשמישהו אומר אני לא רוצה למות, אתה שומע אני רוצה לא למות? תשובה, כי אתה משליך את זה לתוך המוח של עצמך, אז אתה מניח שהוא מתכוון למה שאתה מתכוון. זה כל הסיפור. לו יצויר שהיית בן אדם שלא רוצה למות, אבל גם לא אכפת לו למות, ומי שאומר, אני לא רוצה למות, הייתי אומר, אוקיי, אז אין שום בעיה, מה זה משנה? אז לא קרה כלום, אז לא אכפת לך אם תמות. אתה פשוט משליך את זה על המוח של עצמך, זה כל הסיפור. זה כל הסיפור, אתה פשוט שומע, ואתה נזכר מה המשמעות של זה, לפי מה שאתה חושב שהמשמעות של זה. תראה, אני אגיד לך משהו, אני אמנם, לפעמים אנחנו עושים פה הפסקות, אבל אחת הסיבות שאנחנו עושים הפסקות, כי אני רוצה ללמוד גם כן, אחת הסיבות שאנחנו מבקשים בזה כדי שנוכל ללמוד. עכשיו בהפסקה אני מדי פעם מקשיב כזה, לא נעים לי שירות שאני מקשיב, ואני כאילו יושב בצד ואני מקשיב לשיחות. עכשיו היה אחד חכם בהפסקה, אמר, אתה יודע שמישהו אומר לתפוח, כל אחד מבין את זה אחרת המילה תפוח, נכון? יפה, אז אני הקשבתי, למדתי מזה משהו. עכשיו אותו דבר, לפי מה הוא מבין מה זה תפוח, לפי מה שלימדו אותו, לפי זה... אותו דבר גם פה, כשאתה שומע שמישהו אומר אני לא רוצה למות, לפי מה אתה מפרש את זה? לפי העולם שלך. היה אחד שמבחינתו אמר אני לא רוצה לא למות ולא לחיות, אז הוא חשב שלזה השני מתכוון. היה אחד שחשב לא רוצה למות אבל רוצה לחיות, הוא חשב שלזה השני מתכוון, זה כל הסיפור. עכשיו, בעצם העניין... אתה ראית את החיבור? כן, בעצם העניין, לא קרה לי. איפה, מצד אחד אני מבין שזה הגדרה אחת, זה האפה שזה, זה בעצם שאני אומר את זה, אני אומר את האפה שלו. זה לא נכון, זה בדיוק מה שהסברנו עכשיו שלא. כן, אני לא, אבל איפה... השאלה מה מחויב בצד ההגדרה, אני אתן לך נורא. כשמישהו אומר, אני רוצה להיות עכשיו בצפון, הוא בעצם אומר, מחויב שהוא אומר, אני עכשיו פחות רוצה להיות בדרום. בוא ניתן דוגמה, נגיד שמישהו אומר לצעוד בצפון. פחות טוב, רק יש צעדים אחרים גם. אתה שואל שאלה... למוות בחיים זה יותר חד... שמה, כאילו, ההפכים, במושא זה הגדרה זהה. למות זה לא לחיות. דרך אגב, לתשומת לבך, לתשומת לבך, עכשיו תקשיבו מה יותר הפך? צפון ודרום או מת וחי? מה יותר הפך? אני חושב שלא. צפון ודרום. זה הפך. לא, לא נכון. צפון ודרום. למה צפון ודרום זה יותר הפך? כי צפון ודרום זה שני הפכים מצד מרחב המקום, זה שני הפכים. מת וחי זה שני הפכים מצד תחושה, מצד חוויה, מצד הגדרה. זה לא הפכים מצד ההגדרה שלהם, מצד ההגדרה. שני מקומות שונים. אם אתה פה, אתה לא יכול להיות פה, אתה פה, אתה לא יכול להיות פה. אין, מחויב, מצד ההגדרה, מצד השכל. מת וחי, לך תדע, אולי אחרי שאתה מת, אתה חצי חי, אולי שאתה חי, אתה כבר חצי מת. זה לא שני הפכים מוחלטים.
כן, אבל שם אני יכול להגיד שאתה נמצא במערב ובמזרח. איך? לא, אם אתה, אם אתה בצפון, אם אתה לא בצפון, זה לא מה שאתה בדרום. יכול להיות שאתה במזרח, במערב. לא משנה, עכשיו בוא נתקרב בזה, מה אתה רוצה לומר? אבל פה, אם אני אומר שאתה לא מת, אז אתה חי. בהגדרה. אם אתה לא בצפון, זה לא מה שאתה בדרום. אם אתה לא מת, אז אתה חי בך. לא נכון, דרך אגב, אם אתה לא בצפון, אתה בדרום. זה לא נכון. אבל אתה במזרח או במערב? המזרח או במערב, על ציר אחד, ובציר השני של הצפון דרום, אם אתה לא בצפון, אתה בדרום. מה לעשות? מה זה? תקשיב, שמישהו אומר, אני לא בצפון, זה ביחס לדרום. דווקא. למה, אדם יכול להיות, נגיד, במזרח, גם במזרח, הוא אומר שהוא לא בצפון. ואני חושב שאתה תעמיד במרכז הכל. זה לא נכון, זה ביחס למשהו מסוים. תקשיב הפעם, ביחס לציר הזה, המזרח מערב, ביחס לציר הזה, אתה צפון דרום, תלוי ביחס לזה צירה. אבל לא משנה, מה אתה מנסה לומר בעצם? מה אתה מנסה להבין? אני מנסה להבין שמצד אחד אני מבין שאני אומר, שאני מגדיר שאתה לא מת, אתה לא מת, אז כאילו שאני אומר לו אתה חי. כשאני אומר לו אתה חי, זה בדיוק כשאני אומר לו אתה לא מת. אני מבין שמצד ההגדרה זה ככה. אבל מצד שני, אני מבין, בהרגשה זה לא תמיד אותה חוויה. זה לא תמיד אותה חוויה. כשאני שומע אני לא מת, אני שומע יותר מוות, כאילו חוויה של מוות. זו תחושה אחרת. כשאני שומע אני חי, אתה חי, שומע תחושה קצת שונה. מישהו הבין מה הוא שואל? כן. הוא אומר, כשאני שומע חי, אין לי רתיעה מזה, שאני שומע מוות זה מתרצם אותי, אני שומע חי זה מרחיב אותי, זה קשור כמו אסוציאציה. אז מה השאלה שהוא שאל? אבל מה השמה הוא שאל אבל? הוא אומר למה את זה ככה ולמה ככה? הוא לא שאל אליה. מה אני אמא? כי זה חיים, אבל זה מוות. למה? הוא שאל שאלה אחרת. הוא שאל, מישהו הבין מה הוא שאל? מה אתה חושב שאולי הוא שאל? הוא שאל, אני חושב שהוא שאל עם... עוד שאלות הפעם. שולל צד אחד, האם זה מחייב את זה שזה הצד השני? הוא לא שאל את זה. הוא שאל כזה דבר, הוא אמר בשכל שלו, הוא מבין שכשהוא אומר על מישהו שהוא חי, זה מחויב שהוא לא מת. וכשהוא אומר על מישהו שהוא לא מת, זה מחויב שהוא חי. מבחינתו חי ולא מת, זה אותו דבר. אז הוא אומר, אם מבחינת המוח שלי מבין שחי ולא מת זה אותו דבר, אז איך יכול להיות שהוא חווה בחוויות שונות את המילה חי ואת המילה לא מת? אתה הבנת את השאלה? מה אתה הבנת שהוא שאל? אני מבין שאם הוא יוצא החוצה, אם הוא מעל השכל... בוא תעין שכל, תשתמש במושגים שלו. הוא ישתמש במושגים, תשתמש במושגים שלו. אתה גם יכול להשתמש לי בעשר ספירות עכשיו, אבל לא, אבל תשתמש במושגים שלו. מה היו המושגים שלו? תסביר את השאלה במושגים שלו, שגם הוא יבין שהוא שהבנת אותו. בעצם מה שאתה אומר, שזה שני חוויות שונות, נכון? בשכל שלך. זאת אומרת, הם לא שני הפכים. כן. נכון? אז מה השאלה הייתה בעצם? לא. הוא אומר... לא משנה. אתה הבנת מה הוא שאל? אתה הבנת בשכל שאין הבדל בין... ‫אם חי למת? זה מה שאתה אומר? ‫לא יודע, אתה אמור לעזור לו. ‫-לא אמר את זה. ‫אבל אני לא אקשיב. ‫זה מה שאני אמרתי, לא? ‫מה אתה אמרת? מה הוא שאל? ‫הוא אמר שבשכל שלו, ‫זה מחויב שאם זה לא מת זה חי. ‫אז מה השאלה? ‫האם זה מחייב את זה? ‫האם זה באמת מחויב? ‫זה מה שהוא שואל. ‫הוא לא שאל את זה. ‫שאם הוא אומר לא, לא מת... ‫-הוא לא שאל את זה. עכשיו קלוש, אפילו את השאלות על השאלה. אבל ביקשתי שהוא יחזור על השאלה. למה הוא צריך לבוא? אני אחזור על השאלה, אני אסביר את השאלה. הוא שאל כזה דבר, הוא אמר שבשכל שלו הוא מבין שחי ומת זה שני הפכים. ומאחר שחי ומת זה שני הפכים, לכן אם אומרים על מישהו שהוא חי, בעצם אומרים שהוא לא מת. אם אומרים על מישהו שהוא לא מת, זה בעצם אומרים שהוא חי. עד כאן ברור? אז הוא אומר, מאחר שבשכל שלי, כשאומרים לי מישהו שהוא חי, אני מבין שהוא לא מת. כשאומרים לי מישהו שהוא מת, אני מבין שהוא לא חי. אז למה כשאומרים לי את זה ככה, אני מרגיש את זה ככה, וכשאומרים לי את זה ככה, אני מרגיש את זה ככה, כאילו שני הפכים שונים. הרי זה לא הפכים, אז למה אני מרגיש כאילו זה שני הפכים?
אבל רגע, אבל אתה סתכל על זה. זה משהו שם. אבל לא הבנתי, אתה סתכלת עכשיו את עצמך. אמרת שהוא חווה... סתרתי את עצמי, רק הסברתי מה השאלה שלו. אמרת שהוא מבין בשכל שזה שני הפכים שונים. נכון. ובחוויה הוא מבין? מה הבנתי? לא. בחוויה הוא מרגיש... לא סתרתי את עצמי, נסביר עוד פעם. בשכל שלו הוא מבין שמת אחד זה שני הפכים שונים. יפה, מת זה מת ואחד זה שני הפכים שונים. ולכן, כאשר אומרים לו על מישהו שהוא מת, הוא מבין במאה אחוז שהמישהו הזה הוא לא חי. כשאומרים למישהו שהוא חי, הוא מבין שהוא לא מת. עד כאן נכון? יפה, ואומרים למישהו שהוא מת, הוא לא חי, חי לא מת. יפה. אז הוא אומר, אם כשאומרים לו, אתה יודע, משה מת, אז הוא מבין שזה לא חי. נכון, אז למה אם היו אומרים לו, למה שהוא שומע את המילה חיים ומוות, הוא חווה את זה אחרת, אם בעצם זה שניים שונים? אם אתה כאילו רואה אותו דבר, אז למה אתה חווה את זה אחרת? למה הגעת לא אותו דבר? הוא חווה משהו אחר. מתי הוא רואה שזה אותו דבר? שאמר לא לחיות או לא למות. איך הגעת לדחפת לו אותו דבר? תסביר, לא, משהו כמה אותו דבר. אמרת שהוא לא רואה מה זה. תן לי להסביר, יש קודם כל יש וידאו, יכול אחר כך יכול לשמוע מה הוא שאל. לא, רגע, מה אתה אמרת? מה שאתה אמרת עכשיו? אני אומר מה הוא שאל. אוקיי, לפי מה שאמרת שהוא חווה ששניים הפכים, נכון? הוא אומר שאם יגידו לך, אתה יודע, בתאונה, איציק לא מת. אוקיי. או יגידו לך בתאונה, איציק ניצל ונשאר בחיים. הוא יחווה את זה אחרת. למה? למה אם יגידו לך, אתה יודע, איציק חי, או יגיד לך איציק לא מת, אתה חווה את זה אחרת, אבל זה אותו דבר. למה אתה חווה את זה אחרת? הייתה תאונה ואיציק לא מת. הייתה תאונה ואיציק נשאר בחיים. זה לא אותו דבר, להגיד לך לא מת, אני נשאר בחיים, אתה לא? יפה. אז אם זה אותו דבר, למה הוא חווה את זה אחרת? למה שהוא חווה שאומרים נשאר בחיים, הוא מרגיש משהו אחד, שהוא חווה לא מת, אני נשאר בחיים. אתה מבין השאלה? רגע, רגע, קודם כל. זאת השאלה? כן, מה השאלה? זאת השאלה. אחר כך יש וידאו, תראה שהוא שאל את זה גם מההתחלה. אולי ניסוח קצת שונה. אה? אולי ניסוח שונה. לכן כל אחד הבין אותך בפירוש אחר. גם לשאול את השאלה צריך לדעת. כי אתה סיפר, אני אסביר לך מה ההבדל בין איך שאתה שאלת את השאלה שלי. אתה סיפר את זה כסיפור. אני הגדרתי את זה כהגדרה מול הגדרה. השתמשתי באותו עולם מושגים כדי לראות את השאלה. תשאל את השאלה עוד פעם במילים שלך, בבקשה. למה כשאני מגדיר חי לעומת לא מת, אני מבין שמצד ההיגיון, השכל הזה הוא אותו דבר. חי, היינו, לא מת. לא מת, היינו חי. אבל בכל זאת, מפנת החוויה, זה שונה אם אני אשמע את החי או אני אשמע את הלא מת. הבנת את השאלה? הבנת את השאלה? אומר כזה דבר, הוא מבין בשכל, להגיד על מישהו שהוא חי. להגיד על מישהו שהוא לא מת, זה אותו דבר. ובחוויה, כשאומרים למישהו שהוא חי, אומרים שהוא לא מת, הוא חווה משהו אחר. מה אתה צוחק? לא מת, יותר כאילו עוצמתי. כן, אני רואה את התשובה. מה התשובה? שהחוויה צודקת, וזה שהוא חושב שזה שונה, אז מה? שהוא חושב שזה זהה. אז מה הוא חושב ככה? אבל מה האמת? סליחה רגע, אבל להגיד לך איציק לא מת, ולהגיד לך איציק חי, זה לא אותו דבר. טכנית כן. לא, טכנית כן, הבעיה שאנחנו... איזה אנחנו? אני, המוח, כאילו עושה אסוציאציות. איזה מוח? שלי. אוקיי. מת זה כבר, רק שנייה, מי מת? חי, בסדר. לא, אבל אם הוא לא מת. לא, בסדר, אבל עדיין העוצמה של המילה מת במשפט זה כמו... זה כמו, תן לי את הקוד הזה הסודי שלך או את המספר הארוך. עדיין יש איזה משהו מחויב פה, שנותן הצלפות. מה אתה חושב? אני חושב שמת ולא מת זה אחד אחד. חי ולא חי. מה זה אחד אחד? משהו אחר. אני חושב שהם, אני חושב... מי? שבצורה מוחלטת, בצורה מוחלטת, מת ולא מת זה שני הפכים. זה ברור שמת ולא מת זה שני הפכים. אבל חי ולא מת זה שני הפכים? לא בהכרח. לא בהכרח. אומרים לך, אתה חי, אתה חי, אתה חי, אתה חי. כן. אתה לא מת. כן. יפה, זה אותו דבר. יכול להיות מישהו שהוא חי והוא מת. לא. אם הוא חי, הוא לא מת. זה הכל. אבל מצד ה...
מצד השכל, ההפכים המוחלטים זה מת ולא מת. נכון, כי ברגע, איך המוח שלו עובד, נגיד? איך המוח שלו עובד? נגיד, איך המוח שלי עובד, אני חושב איך המוח שלי. איך הוא עובד באמת? אם אומרים שמישהו לא מת, אז אתה כנקודת הייחוס שלך, אתה לוקח את המת, אוקיי? ואז אתה מסיק, כנראה שהוא היה קרוב למוות. אם אומרים שהוא חי, אז אתה, נקודת הייחוס היא לחי. זאת אומרת, לא היה שם אפילו אפשרות של מוות. אז בעצם מה שאני אומר, שזה לא ממש הפכים, זה לא הפכים. זה לא הפכים המוחלטים, כמו שאתה אמרת, עם הצפון והדרום. אתה מתכוון לומר שזה כן הפכים. אתה אמנת מה הוא אמר לך? למה? אבל הוא אומר שהחוויה שלו היא שונה, אז הוא כבר אומר לשאלה שלו שזה לא הפכים. מה אתה מבין שהוא אומר? הוא אומר כאילו שזה לא אותו דבר, כאילו כשאני שומע את המילה חי, אז הנקודת הייחוס שלי זה מדד של חיים, רק אני שומע את החי, אני לא שומע את המת. לא שמעתי מוות, כאילו. זה חוויה אחרת. אני אתחדד לך את מה שהוא אומר, הוא אומר כזה דבר, תסתכל. המילה חיים בפני עצמה מביאה לך תחושות מסוימות. המילה מוות בפני עצמה מביאה לך תחושות אחרות. אוקיי? ולכן כשאתה שומע את המילה הוא חי, קופץ לך אסוציאציות של החיים. כשאתה שומע את המילה הוא לא מת, אתה חווה את ההפך של אסוציאציות של המוות, אבל זה לא בהכרח זהה לאסוציאציות של החיים. כאילו המוח, שומע חי, מדמיין משהו. שומע לא מת, אז הוא מדמיין משהו משל מת, ואומר זה לא זה. וזה לא בהכרח אותו חבר. כי לא בהכרח שהלא מת, הוא as is כמו חי. יש בזה גם שכל מעניין. אפשר לחזור את זה, אני לא תגמרתי. כן, אוקיי, תעשור. כאילו, הוא אומר, שאני, כאילו, שאני חושב, אני לא מת, אז קודם כל אני אומר, יש מוות. כאילו, בשכל שלי, בשנייה מסוימת, אני חווה את המוות. מה זה המוות? אני חווה אותו. אז אני אומר, פה אין את המוות הזה, אין את החוויה הזאת. כאילו, אני חווה סוג של חוויית מוות, אפילו. שאני שומע, לא מת. אבל כשאני לא שומע חי, אז אני חווה את הסוגיה של, את החוויה של חיים, ואז על גבי זה אני אומר, זה מתאים לצורת חיים. עכשיו, השאלה היא מה יותר טוב, להגיד לא חי או להגיד מת? אז זה תלוי. אז לפי זה מאוד הגיוני. עכשיו, זה תלוי. עכשיו, זה מקיים שדרונות וחסרונות. לפעמים, אם תגיד הוא לא מת, זה יהיה תחושה יותר טובה. כי הוא כל כך מפחד מהמוות, שהוא כבר אומר, וואלה, העיקר שהוא לא מת. גם החיים לא משהו, אבל העיקר שהוא לא מת. תגיד. ויש אחד, נגיד שאצלו החיים זה משהו מדהים, אז הוא אומר, וואו, הוא חי, וואו, איזה מדהים זה. אבל אם הוא אמת, זה לא קורה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שיש מישהו שחושב שגם לחיות זה טוב, וגם למות זה טוב. נגיד שיש מישהו שחושב שלחיות זה טוב, ולמות זה טוב. ועכשיו מישהו ניצל בתאונה, ואתה רוצה לשמח אותה, זאת אומרת, אתה יודע, הוא חי. אם תגיד לו, הוא לא מת, הוא יגיד, אז מה? אם הוא אמת, אז מה קורה? לא קורה כלום, זה גם טוב. אז כדי לשמח אותו, אתה אומר, לא, הוא חי, הוא חי. נכון, יש דברים טובים בלחיות. נגיד יש מישהו שחושב שלמות זה גרוע, אבל גם לחיות זה גרוע. אז אם אתה עכשיו תגיד לו על מישהו, אתה יודע, הוא חי. אז מה זה נתן שהוא חי? עכשיו, בגלל שהוא חושב שלמות זה גרוע, אתה אומר, אתה יודע, הוא לא מת. נכון, זה טוב שהוא לא מת. נגיד שיש בן אדם שחושב שלמות זה טוב ולחיות זה טוב. עכשיו מישהו נגיד ניצל בתאונה, אתה רוצה לשמח אותו, אז אם תגיד לו, אתה יודע, הוא לא מת בתאונה. אני אגיד לך, אוקיי, אז מה, כאילו, אז מה זה נתן שהוא לא מת בתאונה? לא נתן כלום. אז אתה אומר לו, למה? כי מבחינתו הוא לא רואה חיסרון בלמות. אז אתה אומר לו, אתה יודע, הוא חי, הוא חי. נכון, זה טוב מאוד לחיות. עכשיו, אם נגיד יש מישהו, לדוגמה נגיד, שחושב שלמות זה רע, וגם לחיות זה רע. עכשיו מישהו ניצל בתאונה, ואתה רוצה לשמח אותו. אז אם אתה תגיד לו, אתה יודע, הוא חי, הוא חי. אני אגיד לך, מה זה נתן שהוא חי? זה גרוע לחיות.
זאת אומרת, אתה יודע, הוא לא מת, אז בגלל שהוא חושב שלמות זה רע, אז אם אתה אומר לו הוא לא מת, אז הוא נהיה שמח, כי הוא לא מת. כאילו, הוא מפיק את השמחה מזה שהוא לא ברע, מזה שהוא לא ברע של המוות, גם בלי להיחס בזה שהחיים טובים. תראה, אני מסביר עוד פעם, יש בן אדם, אני אתן לך דוגמה, יש נגיד אנשים זקנים, נגיד, שורים, העיקר שאני חי, העיקר שאני חי, לדוגמה, העיקר שאני חי. אבל גם החיים שלו לא משהו, אבל הוא כל כך לא רוצה למות, שהוא אומר, העיקר שאני חי. אתה מבין? כאילו זה, הוא בעצם שמח מזה שהוא לא מת. הוא לא שם שהחיים שלו איזה משהו, הוא אומר, טוב, לפחות אני חי. כאילו, במובן שאני לא מת, עצם זה שאני יכול לנשום, ברוך השם שאני נושם. נגיד משהו כזה. זאת אומרת, הוא לא, אתה יודע, הכי שמח, אבל הוא בסדר, לפחות אני לא יותר גרוע. אחרת, הוא שמח מזה שאין לו את הבעיה. לעומת זאת, יש מישהו שאומר, לא אכפת לי גם לא לנשום, אבל תראה איזה כיף זה לנשום. יש גם בזה דברים מאוד טובים. ואז מה?